אנחנו עכשיו נמצאים במוצאי הבחירות, אז יש שני דברים שצריך לומר אותם. קודם כל, צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. מי שהתפלל והשתדל ועשה השתדלות, צריך לדעת שיש גם חובה לומר תודה. הדבר שני, צריך לזכור, אנחנו עוד מעט בפסח. בפסח אנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שנדע ידי שול. כולם נקראים בנים. הרבה כעס ושנאה והכפשות היו לפני הבחירות. זהו, מצינו. עכשיו צריך לחפש את הארבעה בנים. תזכור שאנחנו בנים, שאנחנו אחים. מספיק כעס. כל אחד לחפש את המעלות הטובות בשני. אני יודע, אז קשה, רק אתמול דיברנו בגנותו של ההוא וכמה שני מסוכן וכמה זה וכו'. עכשיו לתפך. קשה, ברגע אחד, אנחנו עדיין ככה באווירה של בחירות, צריך עכשיו להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. עכשיו, עת שיניו פירושו, שהשיניים לא היו חדות, אבל עדיין בן, עדיין נקרא בן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.